שמי אריאל, אני בן 36 מתל אביב. הגעתי לקורס יזמות עסקית במכללת פסגות, שמעתי ככה המלצות, קראתי, הייתה לי הרגשה טובה לגבי הקורס ולא טעיתי. הגעתי לשם בעצם בגלל שרציתי לפתוח את הראש לכיוונים של יזמות ורציתי לקבל את הכלים, ובהחלט קיבלתי אותם שם. בקורס הרצה דוקטור אורן דיין, הוא היה פשוט מרצה מעולה, פתח לי את הראש, תרם לי המון, כיוון אותי למקומות הנכונים. מהקורס הזה יצאתי בעצם עם הרבה כלים שהמשכתי לחזק אותם אחרי זה. עבדתי באותו זמן בהייטק, התפטרתי כעבור מספר חודשים מאז הקורס. בעצם לא הייתה דרך חזרה אחרי כל הדברים שנכנסו לראש ונשארו שם והתבשלו שם. ויצאתי לדרך עצמאית. היום אני סוחר אונליין, יש לי מספר חנויות באי-ביי. אני גם סוחר ביזנס טו ביזנס באליבאבא. ועוד מספר מיזמים מסביב, מלמד גם אי-ביי ועושה עוד כמה דברים. אני הייתי ממליץ באמת למי שניגש לעולם הזה לבוא בראש פתוח, להתמסר, לקרוא ספרים, מאמרים, להתחבר לכל מיני פורומים וקבוצות ולרוץ על זה. זה עולם נפלא, זה עולם מדהים.